שלום, אני אבי. אני באתי להסביר לגבי יישום של רובה, של טמבור. אני מניסיוני ב-20 שנה האחרונות, רובה, אם לא עושים הכנה נכונה לפני היישום של הרובה, אז יש תמיד תלונות שזה מתפרק, שזה יוצא, שזה מחליף צבע. אני ממליץ לפני שעושים את הרובה לחרוץ את כל החריצים ברצפה, ולאחר מכן לשטוף עם סמרטוט רטוב, ולאחר מכן לקחת חומצה, שזה טיפ שלי שאני עושה את זה, שלא הרבה יודעים את זה, לוקחים חומצה, מעבירים אותה עם קצת מים, עם כפפות, מעבירים אותה בחריצים, החומצה מושכת את כל הלכלוך, ואחרי זה עם סמרטוט רטוב עוברים על כל הרצפה, ולאחר מכן מיישמים את הרובה, מערבבים אותה כמו שמערבבים, עד שמקבלים מיסה כמו של בצק, שזה קצת טיפה יותר, זה טיפה יותר סמיך. לאחר מכן נותנים לזה קרוב ל-20 עד 30 דקות להתייבש טוב טוב, כי אחרי זה אם לא נותנים לזה להתייבש אז הכל יוצא, ולאחר מכן לוקחים ספוג רגיל ומעבירים על הריצוף וזה יוצא כמו שצריך.